שלום לכם וברוכים הבאים למהדורת סיכום השבוע של מכבי חיפה TV בשיתוף אתר חיפה חיפה. קצב המשחקים המטורף עדיין לא נרגע ואנחנו כאן כדי לסכם ולעקוב מקרוב אחרי כל המשחקים. אז אחרי הפסד המפתיע 2-0 לסכנין בדוחה, אירחה מכבי חיפה את עירוני ניר רמת השרון שהגיע לקריית אליעזר במוטיבציית C לאחר שניצחה רק כמה ימים קודם לכן את מכבי תל אביב 3-1. אלישע לוי המשיך בשיטת הרוטציה, נתן למספר שחקנים מנוחה, והפעם זה גם עבד. בדקה 15 מכבי חיפה עולה ל-1-0, יניב קטן שלח כדור עומק לעברו של מרלון דחסוס שהתגבר על פני אבי סופר, חדר לרחבה והוכשל על ידי בלם רמת השרון שראה את הכרטיס האדום. יניב קטן לקח את הפנדל וגלגל אותו פנימה וחגג את שערו המאה במדים הירוקים. בדקה 24 היה יסיידו שלח כדור לעברו של טלב טוואטחה המצוין שעבר בקלילות את גיא ליפקה, חדר לרחבה וברגל ימין בעט לרשת החיצונית. דקה 42 טלב טוואטחה קיבל את הכדור באגף שמאל, הרים את הראש והגביע כדור נהדר לתוך הרחבה. הוא היה ממש התרומם ונגח פנימה את שערו השביעי העונה בליגה, מכבי חיפה כבר ב-2-0. רגע לפני השריקה לסיום המחצית הראשונה, גוסטבו בוקולי קיבל את הכדור על סף הרחבה, חדר פנימה והגביע ברגל שמאל לצד הרחוק. סארי פאלח, הבלם שלא מפסיק לכבוש, עלה למעלה, הגיח מאחור וכבש את השלישי, 3-0 למכבי חיפה. דקה 56 חיפה ממשיכה לכבוש, שוב זהו טלב טוואדחה שיצא קדימה והעביר כדור רוחב מדויק לעידן ורד, שעצר, הכין לעצמו ובעד חלש לקורה ופנימה. 4-0 למכבי. דקה 72, אלי אוטמן קיבל את הכדור מחוץ לרחבה, הניף את רגל ימין ושלח כדור חד ומסובב לפינה של גל ניר שפשוט לא זז מהמקום. 5-0 מדהים למכבי חיפה. בדקה 88, כמעט ו-6-0, תמיר כהן שנכנס כמחליף העביר כדור רוחב לתוך הרחבה, מרלון דחסוס הקדים את השומר שלו ובעט לקורה, חוסר מזל עבור החלוץ האקוודורי של מכבי חיפה שמגלה יכולת מצוינת במשחקים. בואו נראה מה אמר אלישע לוי עם סיום המשחק. עשינו הכל לנצח את רמת שרון, עכשיו יש לנו כמה ימים, זה הגיע בזמן מאוד, חשוב מאוד שאנחנו עכשיו נעשה אתנחתא קלה מהליגה ונבוא לאירופה, עשינו ניצחון ראשון, ועכשיו אנחנו נבוא למשחק נגד שלקה, וחשוב מאוד שנבוא עם ביטחון, היום ראינו את הקבוצה עם יותר ביטחון, ונקווה שנראה טוב וגם נעשה תוצאה טובה. כמו שאתם כבר יודעים, מיד לאחר כל משחק ניתנת בפניכם האוהדים האפשרות לבחור את השחקן המצטיין שלכם בדף הפייסבוק של מכבי חיפה. והפעם השחקן המצטיין שאתם בחרתם ברוב קולות הוא טלב טוואטחה. זה הרגשה נפלאה ואני מקווה שאני אמשיך את היכולת הטובה הזאת עד לתום העונה. באנו עם הרבה נחישות, כל השבוע דיברנו על זה שחייבים לבוא ולטרוף את הדשא, וכמו שראיתם, עשינו משחק מצוין. ועדיין באווירת החג והשנה החדשה, רגע לפני שהקבוצה ממריאה לגרמניה לקראת המשחק נגד שלקה, תפסנו שחקני הקבוצה שרצו להגיד כמה מילים לאוהדים לקראת השנה החדשה. יאללה חבר'ה, לכל האוהדים שלנו, המון הצלחה ואושר ובריאות ושנה טובה. מתוקה כדבש, יפה כטלב. רק בריאות. רק בריאות והצלחה, ושנה טובה. שנה טובה לכם. שנה טובה לכל אוהדי מכבי חיפה. אני מאחל לכם הרבה בריאות, אושר, הצלחה. הרבה סבלנות, ואנחנו אוהבים אתכם. חג שמח. למועדון מכבי חיפה ולכל האוהדים, שתהיה שנה טובה ומתוקה, שנת בריאות, שלום, הצלחה והרבה הישגים, שנצליח קצת יותר בשנה שעברה, שניקח את הדאבל השנה. שיהיה שנה טובה. שנה מתוקה, שנה של הצלחות. שנה פוריה, שתצליחו בכל מעשי ידיכם, שהיא רק יהיה בשמחה. בוא להגיד במזל, תמיד. שנה טובה. לכל אוהדי מכבי חיפה, שיש להם שנה טובה מכל הדתות. יהיה לנו הרבה הרבה רגעי רושר ושמחה. שתהיה שנה רק הצלחות, גביעים, אלישויות, ובעזרת השם נשמח אתכם וניקח אליפות וגביע השנה. שתהיה שנה ירוקה, המון בריאות, המון עושר, ובעיקר המון המון הצלחה. לכל האוהדים, שנה טובה, שנה עם הרבה ניצחונות ושמחה. הכי חשוב שנהיה בריאים ונוהגים.
נאהב אחד השני, המון אהבה, ואני מאחל את כולכם באמת, תבואו למגרשים, אוהב אתכם, והכי חשוב שתהיו מאושרים בחיים. שנה טובה, ושהשנה החדשה יהיה מהרבה בריאות, ותהיה איתנו. קודם כל אני רוצה לאחל חג שמח, שנה טובה, שנה של הישגים, של בריאות לכל אוהדי מכבי חיפה, איפה שהם נמצאים, שתהיה לנו באמת אחלה שנה. לקראת סיום נזכיר לכם שהמשחק נגד שלקה במסגרת הליגה האירופית תשוחק ביום חמישי הקרוב ויחל בשעה 8. עוד נעדכן כי ביום שני המשחק המרכזי, מכבי חיפה תגיע לבלומפילד למשחק לוהט מול מכבי תל אביב. המשחק יחל בשעה 8:50, ומי שלא קנה עדיין כרטיס ייאלץ לראות את המשחק רק דרך הטלוויזיה, מכיוון וכל 1,500 הכרטיסים שהוקצו לאוהדי מכבי חיפה נמכרו תוך פחות מ-10 שעות. ערב ראש השנה כבר כאן, ורגע לפני החג ביקשנו מכם, גולשי דף הפייסבוק של מכבי חיפה, להיות קצת יצירתיים, ושאלו אתכם מה תאכלו לקבוצה לקראת השנה החדשה. הסטטוסים המקוריים ביותר שייכים ליאב קולין שכתב, כולם אומרים שנה טובה, אבל אני מאחל שנה כפולה. דאבל. בריאות השחקנים שלנו והצוות המקצועי וקהל סבלני שידע לתמוך גם כשפס בורח לפה או לשם. ונילי לוי שכתבה שנה טובה ומתוקה למכבי חיפה, אלופה ירוקה. שירבו גולים כרימון ושיהיה לראש ולא לזנב. ושניהם זוכים במתנות שוות, מתנת חנות המזכרות של מכבי חיפה בגרנד קניון. זהו, אנחנו מסיימים, תודה לכם שצפיתם, שיהיה לכולנו חג שמח, שנה טובה עם בשורות טובות, נקווה שהבשורה הטובה הראשונה תהיה כבר ביום חמישי בערב אחרי המשחק מול שלקה. להתראות במהדורה הבאה של מכבי חיפה TV.